אשר ייסדת את הקללה. אשר הדברת את החלה. אשר ניתבת הרגילה. אז סוף סוף חיסלת את הצוררת. חיסלתי, בחיים לא חיסלתי אף אחד. חיסלת ועודד. רגע, לאה, אתם מפעילים את הילדה. יש לך מושג. את מי חיסלת? את מי? מי זאת? יותר נכון, מי זאת הייתה? קראו לה מירישה. המחשפה רעה מהמזרח. היא הייתה פקחת מטעם העירייה. והתנצלנו מבססים על הרצפה בתחום האחריות שלה. והפכה אותנו לרצפה. וככה נשארנו. דפוקים. לא יכולים לצור! עד הגענו לשמיים והפעלנו את הקללה ונתנו חיים חדשים. קירה! היי! ועוד פעם! היי! הכי חזק! היי! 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 בנו דרך! יקירי, גש אליי. כן, גברתי הישנה. איך אוכל לבוא לעזרתך? אני רוצה לראות אותו במו עיניי. הנה. ברכותיי, ציונותיי, איחוליי. אני לא התכוונתי לעבור איתם. מה היא מצטנות? את חיסלת את מירישת בכבודך ובעצמך. את עשית לעולם שירות כביר. הצלת אותנו, אבל הנעליים שלה? הנעליים שלה היו יפות, אני לא רוצה את הנעליים האלה. אני לא הייתי מזלזל בנעליים האלה בטוחה. נכון מאוד. ומה שבטוח, אל תעזי לחלוץ אותך לפני שאת חוזרת הביתה. תזכרי מה שהגברת הראשונה אמרה לך. מיץ', הנעליים. ועכשיו שחררת אותנו, אפשר לחזור לעסקים כרגיל. אבל איפה אני? מה זאת אומרת איפה? מיץ' עוד לא סיפרת לה איפה? ברוץ, בארץ רוץ. ברוכה הבאה. אבל איפה הבית שלי? איפה ההורים שלי? איפה תל אביב? תל אביב? רחוב הרב קוק 32. הרב קוק? בעוז יש רק מכשפות מולי. ואם את כבר מדברת על מספרים, אז נשארו לנו 8 מכשפות בדיוק. הראשונה היא אני! אבל אני לא יודעת על האמת. הכוחות שלי כבר לא מה שהיו פעם. וכמובן, גלינה וגילה. המכשפות הטובות מהדרום. הן משהו מיוחד, כוכבות בדיוק. אבל בקושי אפשר לתפוס אותן. מאוד טובות. וארבעת האחרונות. מגעילות, מפלצות, המכשפות הרעות מהמערב. הן האחיות של מירישה. נדמה לי שזה לא זמן טוב לבקש מהן טובה. בקיצור, נראה לי שרק הקוסם יכול איכשהו לעזור לחזור הביתה. אבל מי זה הקוסם? אוי, מתוקה שלי. אורגון! האחד והיחיד! המושלם! המהמם! הבלתי מעורער! אבל איך אני אמצא אותו? מיץ', תוציא אותם פה. מוזיקה!
תעשי את שביל הלבנים הצהובות. שביל הלבנים הצהובות? יש אוטובוס